מתכננים לטוס לחול? אל תבטלו תוכניות, כי אנחנו ממשיכים לטוס. מזמינים מראש את הטיסה באל על ומבטיחים את חופשת החורף הבאה שלכם במחירים אטרקטיביים למגוון יעדים. אתונה, החל מ-169 דולר. ברלין, החל מ-239 דולר. פריז, החל מ-350 דולר. בנקוק, החל מ-839 דולר. ניו יורק, החל מ-849 דולר. ובנוסף, חברי מועדון הנוסע המתמיד, הנקודות שלכם שוות יותר. 100 נקודות שוות דולר אחד. אל על, הכי בבית בעולם.